שמאי הרכב נאלצים לבחור בין היושרה המקצועית לחברות הביטוח שמשלמות להם את השכר. כששמאי מגיע, איזה לחצים מופעלים עליו מצד חברות הביטוח? חלקם מטלטלים לשמאי, מדברים עם השמאי, מאיימים על השמאי, משפיעים על השמאי בצורה לא כנה ולא ישרה. כאשר אתה ברשימת שמאים של חברת ביטוח, אתה מנסה לרצות אותה, אחרת לא יהיה לך פרנסה. אז תשאל איך אני עומד פה ואיך אני מתראיין. אני עובד עם שתי חברות ביטוח בלבד, שתי חברות שלא ניסו מעולם לכפות עליי. הפסקתי לעבוד עם חברות אחרות שניסו בשלט רחוק להכתיב לי מה לכתוב בחוות הדעת שלי. במידה ורכבכם ניזוק בתאונה, השמאי יכריע בפועל לא רק כמה כסף תקבלו מהביטוח, אלא גם אם הרכב יחזור אליכם בטיחותי לנסיעה. לא מעט שמאים מלינים על כך שחלק מחברות הביטוח מכתיבות להם לבצע תיקונים שמטרתם היחידה לחסוך בעלויות התיקון. אחת הרעות החולות של שוק הרכב בתיקונים הוא החלקים התחליפיים. חלק תחליפי נמדד בהיותו הכי זול. בואו תסתכלו, המגן התחליפי פה, אני אצביע בכוונה עם פתק כתום, תראו איך שהוא לא מתאים. תראו פה את כל הקווים. תראו את הקווים כאן, את הרווח כאן ואת הרווח כאן. אנחנו מדבר על מגן שמסגיר את התאונה, צועק האוטו ניזוק ותוקן רע, ותיקחו, הרכב הזה שווה 30 או 40 אלף שקל, החליפו לו מגן תחליפי במקום מקורי וחסכו 500 שקל, וגרמו לרכב ירידת ערך עצומה שאי אפשר למדוד אותה בכלים הברורים למדידת ירידת ערך, כי הכלים הברורים למדידת ירידת ערך, ההתייחסות הבסיסית, הרכב תוקן כיאות. כשהרכב תוקן בחלקים גרועים, הוא לא יכול להיות מתוקן כיאות גם אם הפחח יהיה אמן. הצרכן לא מודע לאיכויות התיקון. הצרכן מקבל קלה, הקלה הזאת ישלח לאלוהים במצב גרוע מאוד לפעמים, מבחוץ היא נראית נפלאה, בפנים כולה רקובה, והוא נוסע, לימים הוא מגלה ביום המחירה. כרגע למעשה השמאים מעורבים שלא לטובתם בשחיתות. חלקם הקטן של השמאים על מנת להתפרנס עושים מעשים שלדעתי לא יעשו, אנחנו מנסים למנוע אותם, זאת בעיה. אתה לא יכול לבן אדם שמקור פרנסתו בחברת הביטוח לבקש ממנו דוגמה אישית. יש יחידי סגולה שמוכנים לעמוד ולהסתכל ולדבר לך ולעיניים. ואנחנו בבעיה, מודה. מה בעצם קורה לשמאי שמסרב לתכתיבים של חברת הביטוח שהוא חושב שצריך לעשות תיקון מסוים יותר יקר ממה שהחברה חושבת? קורה לו שהוא מוזמן להזדמנות ראשונה לשימוע. נכון, האוצר מונע את הוצאת חלק מהשמאים, אבל בכל הזדמנות פז שאפשר למצוא איזה טעות טכנית אצל השמאי, אז דואגים להוציא אותו מהרשימה.